שאלה 7 שואל אותי בכמה דרכים ניתן לסדר, כלומר אני מדבר על קומבינטוריקה. בקומבינטוריקה אני צריך לשאול את עצמי תמיד כמה שאלות, 3 שאלות. 1, כמה אירועים יש לי? אירוע הוא בחירה. 2, כמה אפשרויות יש לי בכל אירוע? 3, האם יש חשיבות לסדר? בכמה דרכים ניתן לסדר את הפמן? 1, הנפלד? 2, מקדונלד? 3, ופארקר? 4, כלומר 4 אנשים על ספסל. אם נתון, כי יש מקום ל4 שחקני כדורסל בלבד. כלומר יש לי 4 בחירות. בהתחלה, כשאני רוצה להושיב מישהו, יש לי 4 אופציות. 3 אופציות אחרי שהראשון נבחר, 2 אופציות אחרי ש2 נבחרו, ואופציה 1 אחרי ש3 נבחרו. האם יש חשיבות לסדר? כמובן, בסידור בשורה תמיד יש חשיבות לסדר. כי אם מקדונלד הוא הראשון, זה לא אותו דבר כמו מקדונלד הוא השני, ולכן אני בעצם לא צריך לחלק את מספר האירועים בשום דבר. התוצאה, 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1, היא בעצם 4 עצרת, שזו הפעולה שלנו לסידור עצמים בשורה. N עצרת, כאשר N הוא מספר האיברים. כלומר, החישוב שלי של 4 עצרת הוא 4 כפול 3, 12, כפול 3, 24, כפול 1, 24, תשובה 2. מכאן אני יודע שתמיד כשנרצה לסדר מספר איברים בשורה, נוכל לעשות N עצרת. חשוב להכיר מ-1 עד 6 עצרת. 1 עצרת, 2 עצרת, 3 עצרת, 4 עצרת, 5 עצרת ו-6 עצרת, כאילו מספרים שחוזרים שוב ושוב בבחינה.